נו, אז מה אתה אומר, ג'מאל? אתה עוזר בבית? אני לא עוזר לה כלום, טיפה אחת לא עוזר לה. למה אני אעזור לה? אם תעשה לי רק משהו קטן, אני מתחתן עליה 2 בחורות. רגע, אבל אתה עושה קפה? אצלנו בדת, לא... תגיד, אתה עושה קפה לאשתך לפעמים? לא קפה, ולא תה, ולא כלום לא עושה לה. כן, למה אני אעשה לה? מה אני... יענו בעל הבית בבית. אני התחתנתי אותה בשביל תעשה לי... אני אעשה לה קפה? היא תעשה לי, והיא... מתי היא אומר לה תבוא, תלכי. אז איך אתה מפנק אותה? מפנק אותה הכל. בלילה חלס, זה בשבילי הכל האישה. כן? מהערב עד הבוקר. מהערב עד אם הבוקר. אומרת לי הלילה לא, אני אומר לה תלכי לבית אבא שלה. אסור תגיד לי לא. מתי היא חולה, אני מכיר חולה. מתי היא בריון, מכיר בריון. ושהיא חולה אתה עוזר לה? מתי רמזור אדום, אני מכיר, אני יודע שהיא רמזור אדום במחזיר. במחזור. תגיד לי, ושהיא בהיריון וחולה, אתה נותן לה דברים וכאלה? מה אני אתן לה? בריון, יש לה אמא שלה, יש לה... מכין לה תה, היא עושה לה משהו. לא עוזר לה כלום. מה? אני בחור של הבית. יפה. אני גבר של הבית. אצלנו בשטחים ישר מתחתנים עליה, 2 בחורות במקום אחד מתחתן 2 בחורות. רק תגיד לי לא, מילה אחת. למה? אין. אולי אצלכם ערבים ישראלים יתחילו בישראל אולי קצת, אבל... סבח. יפה.